עד שתחפץ. עכשיו, אז ג' שבועות הללו שנזכרים בשיר השירים, למה? אומר, שבועה אחת שלא ימרדו באומות העולם. שבועה אחת רבותיי שלא יעלו ישראל בחומה. א', שעם ישראל לא יארגנו צבא ומלכות משלהם לפני המשיח, ויבואו לכבוש את הארץ. זה העברה על השבועה. וזה צריך לדעת רבותיי שהדברים הללו הם מוסכמים ומובנים. גם אלו שאומרים שהיום נוטלים חלק וכו', אומרים מן החינמי, הציונים עברו עבירה. עשו עבירה חמורה. רק אנחנו כבר בדיעבד נמצאים פה. מכיוון שאנחנו כבר נמצאים פה, צריך עכשיו לשמור על עצמנו. עכשיו, ג' שבועות הללו, למה? אחת שלא יעלו ישראל בחומה, ואחת שהשביע הקדוש ברוך הוא את ישראל שלא ימרדו באומות העולם, ואחת שהשביע הקדוש ברוך הוא את העובדי כוכבים שלא ישתעבדו בהם בישראל יותר מדי. זאת אומרת, אסור לישראל למרוד באומות, וגם אסור לאומות להשתעבד בעם ישראל יותר מדי. ככה לומד רבי זרע. אבל אם יחידים עולים